טוב, שלום לכם. יש בפנינו כאן גברת צעירה כבת 32 שזכתה לקבל ממני גבס שהוא גבס קל שבעצם מייצג כאן ומראה בדיוק איך כדאי ורצוי לעשות גבס שהמטרה שלו לקבע את האזור הזה. היא סובלת משבר תלישה בטרפזיום שזו עצם שנמצאת כאן בבסיס. זה לא שבר סקפולד שזה שבר שבגינו אני עושה גבס כזה בדרך כלל, אלא זהו שבר תלישה בטרפזיום. ואני אתן לה עכשיו את זכות הדיבור לספר עם מה הגיע לה, עם איזה סוג של גבס, איך היא סבלה ועם מה היא נהנתה אחר כך. אז הגעתי עם גבס קל מהסוג האחר שיש, הוא סוג של פלסטיק כזה שמנפפים מסביב ליד, והוא באמת יחסית קל, אבל גם הוא הסתיים בערך פה, ומהצד הזה הוא הסתיים פה, וגם הוא הסתיים פה באגודל, ומה שקרה שפשוט היד כל היום 24 שעות ביממה כאבה לי ושרפה. כאילו, היא לא הצליחה לנוח, כי כל פעם שהייתה נחה, זה הייתה נחה על הקצוות של הגבס, וזה פשוט כאב, והאגודל כאב לי באופן, כאילו, הרגשתי שהצבעות מתנפחות לי כל הזמן, זה הגיע למצב שאני שבוע פשוט הייתי עם יד תלויה, לא יכולתי להשתמש ביד בכלל, וברגע שעברתי לגבס הזה, אז כאילו, אז פשוט חייתי, כאילו, עוד שבועיים. אז מה שחשוב להבין הוא שהמיומנות של הכנת הגבס היא מאוד חשובה. המטרה של הגבס היא לשרת את השבר, זאת אומרת, המטרה שלנו לקבע את האזור השבור אצלך מצד צד אחד, ומצד שני לאפשר כמה שיותר תנועה במפרקים הסמוכים. וחשוב מאוד להבין, המערכת הלימפטית, שזו הסיבה בעצם שאין לנו נפיחות באצבעות, חייבת לחזור ולעבוד, והדרך להפעיל אותה על ידי זה שמקבצים ומיישרים את היד. וגם יותר מזה, הזווית של האגודה היא לא הייתה כזאת, היא הייתה אחרת, וגם בתוך האזור של השבר הייתי כל הזמן עם חוסר נוחות. נכון, והמטרה היא שבסופו של דבר אנחנו נחזיר את היד לתנוחה אנטומית כדי שיהיה לך פחות ופחות כאבים, ועכשיו אנחנו בעצם הולכים להסיר את הגבס ואת תזכי ביד שלך בחזרה. כשצריך להבין שמטפלים בגבס לא נכון, השיקום אחר כך מתארך ויכול להגיע אפילו לחודשים, ולא עלינו לנזק תמידי. ולכן כדאי לזכור שתמיד כשיש לנו שברים בעצמות הקטנות של כף היד, זאת עצם הסירה למשל, אצלך זהו שבר בעצם הטרפזיום, שזה עצם הקטנה הזאת כאן, אז כאשר יש לנו את הבעיה הזאת, כדאי לזכור שכדאי בשברים מהסוג הזה, לטפל בגבס הנכון ליד הנכונה, וגם הגבס הזה מאפשר להתקלח איתו וכיוצא בזה. האמת שבאמת התקלחתי איתו, וזה עבר באמת בשלום. יופי. תודה רבה, ושיהיה לכולנו הרבה בריאות ובהצלחה.